דף ס"ט. אנחנו מתחילים בשורה השנייה מלמעלה. רבמן אביי, אמרנו במשנה, הוא בן לוי נאמן לעולם. הוא נאמן לומר שמה שיש לו ביד זה מעשה ראשון, וזה פטור מתרומת מעשה. אפילו בשביעית, גם אם זה שנת שמיטה, הוא יהיה נאמן לומר, זה מעשה ראשון שקיבלתי משנת שישית, וזה פטור ממעשרות, ואין בזה קדושת שביעית. או שעל שהשביעית הוא לא נאמן. אמר רבי בון בר נאמן בן לוי לומר מעשר ברור הוא לפטרו מן השני. מה שאמרנו במשנה שהוא נאמן, רק אם זה ברור לו, שהוא אומר, בפניי ראיתי שבעל הבית קרא לזה שם מעשר ראשון. אבל באומר ניתן לי, בעל הבית אמר לי שזה מעשר ראשון. או באומר משלו, אם שהוא בעצמו הפריש את המעשר ראשון מהפירות שלו, אינם נאמנים, כשהוא לא נאמן על המעשרות. דו מתניתא אינן נאמנים, אלא על דבר שכן דרך בני אדם נוהגים כן. במשנה קראנו שהם לא נאמנים רק על דבר שדרך בני אדם להיות נוהגים כן. אז באה הגמרא ומתקנת. כן היא מתניתה צריך לפרש את המשנה, את המשנה, אינן נאמנים אלא על דבר שכן דרך בני אדם נותנים כן. כמו שביארנו במשנה, שהם לא נאמנים על הלקט ועל השכחה ועל הפאה, רק בדברים שכך מחלקים, כך נותנים בגורן. ומה הדוגמאות? מיד, כפי שנראה במשנה הבאה, הלכה ג', אומרת המשנה נאמנים על החיטים, ואינם נאמנים לא על הקמח ולא על הפת, הם לא נאמנים לומר לא שחילקו להם בגורן קמח או פת. נאמנים על שעורה של אורז ואינם נאמנים עליו בן חי, בן מבושל, כשהוא כלוף. להגיד שחילקו להם את זה כלוף. נאמנים על הפול ואינם נאמנים על הגריסי, בין חיים בין מבושלים. גריסים זה הכוונה פול גרוס. רגילים לחלק אותו ככה. נאמנים על השמן לומר של מעשר אני. כי לפעמים בן אדם לא מעשר את המעשרות, את המעשר אני רק בגמר מלאכה, שזה כבר שמן. ואינם נאמנים עליו לומר שזיתי ניקוף הוא, זיתי ניקוף זה הזיתים שנשארים ככה באילן בסוף והם נשארים הפקר. לא רגילים לעשות מהם שמן, כי הם כבר לא טובים. לכן הוא לא נאמן לומר שזה שמן שבא מהם. נאמנים על ירק חי, ואין נאמנים על המבושל, כיוון שלא מחלקים מבושל כמעשר עני. אלא אם כן היה לו דבר ממועט, שכן דרך בעל הבית להיות מוציא מלפסות. לפעמים קורה שבעל הבית כשכבר בישל לעצמו את התבשיל, פתאום הוא נזכר שהוא לא הפריש מעשר עני. אז הוא מוציא מהמנה שלו, מהסיר שלו, ונותן מנה מועטת לאיזה עני. אז הוא יהיה נאמן. אומרת הגמרא, מה הוא שיהיה נאמן לומר? חיטים ניתן לי ועשיתי אותם קמח. חיטים ניתן לי ועשיתי אותם פת. עונה הגמרא, פשיטה לי שהוא נאמן. מוסיפה גמרא ואומרת, היו הכל יודעים שרוב בני אדם מכנסו לקט. למשל, כולם יודעים שהיום זה היום הגדול שחילקו לקט. והוא אומר, אני קיבלתי קמח בשדה, אפילו כן אינו נאמן. לא אומרים, אולי במקרה היה איזה כמות כזאת שבעל הבית טחן וחילק לעניים, אז הוא כבר הביא להם קמח, לא. לא רגילים לחלק קמח בשדה, אלא שיבולים. חיטים. תנא רבי יהודן אומר, מקום שנהגו להיות דורגין את העוללות ולעשות מהם יין ואז לתת אותם לעניים, אז יהא אני נאמן לומר יין זה של עוללות הוא. ואותו דבר, הוא ניקף עתה, מקום שנהגו להיות מוסקים זיתי ניקוף, שהם כבר הפקר, ונותנים את זה לעניים. יהא אני נאמן לומר שמן זה של זיתי ניקוף הוא. אפילו אם הוא בעצמו ניקט אותם ואומר משהו עשה מהם שמן. מספרת הגמרא, דה בית אסי, בשלון ירק, הם בשלו ירק, ואנשון מתקנתה. שכחו לתקן אותו ולהפריש ממנו מעשרות. סלק גמלי איזוגה, ותקני מנגול לפסה. הוא תיקן את זה מתוך הסיר. כיוון שדיברנו על זה במשנה שלנו, שאז לפעמים נותנים לעני מנה מועטת, מבושלת. גמלי איזוגה אומרים שהיה ספר. על שם הזוג של המספריים. הלכה על ד', אין פוחתים לעני בגורן מחצי קו חיטים. הרעיון של המשנה הזאת, זה מה שהגמרא מביאה את הפסוק, ואכלו בשעריך ושבעו תן לו כדי שבעו. כשאתה מחלק לעני בגורן, תן לו מנה מכובדת כדי שבע. מזון שתי סעודות. אז כמה זה? חצי קו חיטים. ואם זה שעורים, אז קו שעורים. רבי מאיר אומר חצי קו. קו וחצי קוסמים, וקו גרוגרות, כשהתאנים לחות, אז נקראים גרוגרות, אז נותנים קו, או מנה דבלה. כשזה כבר מתייבש, זה הולך במשקל. מנה, משקל של מנה זהובים. רבי עקיבא אומר פרס, חצי מזה. חצי לוגיין, רבי עקיבא אומר רביעית, רעית שמן, רבי עקיבא אומר שמינית. ושאר כל הפירות, אמר רבא שאול, כדי שימכרם. ויקח בהל מזון שתי סעודות, כי הם בעצמם לא נחשבים סעודה. טני, רובע אורז. אה, כאן צריכים לקרוא עוקלה תבלין, זה מידה קטנה של תבלין. ליטרה ירק, שלושת קבין חרובים, חצי לוג יין, רביעית שמן, עשרה אגוזים, חמישה אפרסקים, שני רימונים ואתרוג אחד. מה היא טעמה לכל השיעורים שאמרנו? אומרת הגמרא, ואכלו בשעריך וסבהו. תן לו כדי סבו. צריך לתת לעני מנה שהיא שוות ערך לשתי סעודות. חזקיה שאל לאבוי, מנה אלי שיעוריה. מאיפה הביאו את כל השיעורים האלה? אמר לה, אין, צררה סמך הדבירתא. על צרור אחד קטן, סמכנו על זה בירה גדולה. אתה צודק, אין לזה בעצם... מקור לכל דבר ודבר, אלא יש לזה מקור אחד בסיסי, ואכלו בשעריך ושבעו, אז מתוך זה, וסביב האבן הקטנה הזאת בנינו בניין גדול, של כל דבר ודבר נתנו לו שיעור. רבי חנניה, ויתיב קומי רבי אלי, רבי הילה, והוא אמר תאמין, הוא היה אומר תאמין, והוא סתר, אמר תאמין והוא סתר. אבל בסוף אמר לי, לא כולן מסתור, זה לא העניין כל דבר לסתור, אלא מבנה, צריך לחפש. הסבר, לא לחפש סתירה. אמר רבי מנא ביחס לירק כשאנחנו למדנו בברייתא ליטרה, טניה בברייתא ארבע ליטרים. עד כאן דף סמכתס.